המשך, ט"ו בשבט, שבפעם הראשונה דיברנו שהקשר עם הטבע שפורץ מתוך החורף לאביב, הוא מתגלה בחובות. חובות בין אדם לשם ובין אדם לחברו. ובפעם השנייה דיברנו על המצווה לנטוע עצים שהיא סניף של המצווה של יישוב הארץ. שעל פי זה תירץ הרב גורן למה לא מברכים על נטיית עצים, כי זה לא מצוות עשה עצמית, זה חלק מצוות עשה. ועוד נימוק הוא מביא, כי זה ספק, אולי העץ לא ייתן פרי. אף על פי שאנחנו לא יודעים כל כך על מה חכמים תקנו ברכה ועל מה לא. לא בברכות הנהנים ולא בברכות המצוות ולא בברכות השבע. יש הרבה כללים ברשב"א, ברמב"ם כמובן יש כללים, אצל הגר"א יש כללים, עיין אנציקלופדיה תלמודית ערך ברכה, כל השיטות השונות. ואחרי כל זה אנחנו לא יודעים למה החכמים תקנו ברכות הנהנים על כוס מים ולא על שמיעת מוזיקה. למה תקנו ברכה אחרונה על ירקות ולא על הריח? יש ברכה ראשונה על הריח, אין ברכה אחרונה. שמה תאמר אין שיעור כזית? למה אין שיעור כזית? הרחתי יותר מכזית אוויר, למה אין שיעור כזית? למה אין ברכה אחרונה? דנו בזה הרבה. על מצוות יישוב הארץ אין ברכה, לא על עלייה לארץ. אדם נכנס לארץ, אשר קישה מצוותה וציוונו לשב בארץ ישראל כמו לשב בסוכה. אין ברכה על יישוב הארץ, חקלאות, ואין ברכה על כיבוש הארץ, אשר קישה מצוותה וציוונו לראות על האויב. זה ברכה פצצה, זה אין ברכה. לשם יחוד קודשיו ריחו שכינתי, אני אמן, לראות על האויב. כן, אחרי כל היחוד קודשיו ריחו שכינתי. טוב, אנחנו לא יודעים. הרב מימון מתרץ למה אין מצווה, אין ברכה על יישוב הארץ, על פי הכלל שנמצא ברוך השולחן, ועל, ובספר של רבינו בחיי, לא רבינו בחיי, רבינו בחיי מנשה, כד הקמח, שאין ברכה על מצווה שכלית. כי אשר קידשנו במצוותיו, קידשנו במיוחד עם ישראל, אבל ברכה שכלית, גם גויים חייבים. לכן כל מצווה שכלית אין ברכה.
כל המצוות בין אדם לחברו, אין ברכה. ואף על פי שכמובן המדרגה שלנו היא לעילה מהמדרגה השכלית, גם המצוות השכליות. אבל בכל זאת יש צד שכלי. וארץ זה שכלי. כל עם יש לו ארץ. אמנם אצלנו זה מדרגה עילאית, כי זה ארץ הקודש. אבל יש גם צד שכלי. עובדה שיש ציונות לאומית. יש ציונות רוחנית, אלוקית, ויש ציונות לאומית, שכלי. ויש ציונות מצד תועלתית, שלא ירצחו אותנו שם. יש לנו צרות, באים לפה. בסדר. אז זה נקרא לא לשמה. אבל גם מצווה לא לשמה זה מצווה. על כל פנים, חכמים לא תקנו ברכה על הדבר הזה. מי שרוצה להחמיר, ישתה כוס מים. לפני שהוא שומע מוזיקה, שהכל יהיה בדברו. לפני שהוא נותן נשיקה לאשתו או לילד שלו, לשתי כוס מים שהכל יהיה בדברו. תגיד לאשתו, תגיד לאשתו, אתה מפסיק עם השטויות שלך, אתה לומד יותר מדי דברים. או לפני שהוא יורה על האויב, גם שתי כוס מים שהכל יהיה בדברו, כולל דברים כאלה, בסדר. טוב, כל זה על הצד של המצווה. והצד השלישי זה הקץ המגולה. יחזקאל, פרק למדבב, ואתם הרי ישראל, ענפיכם תיתונו ופריכם תיסו, כי קרבו לבוא. כלומר, אם אתה רואה עץ, אף, אגב. טוב, זה קרה. רבי יהודה הלוי ברבי הלל. פייטן, ארץ ישראלי, קדמון. כתב פיוט לשחיל בחזרת השץ, בט"ו בשבט. עדר נזלה, עדר נזלה ישע, תזיל להמוני, אגוז יפריח למעודני, אמץ אמוני, כי שמש הוא מגן אדוני, ברוך אתה השם מגן אברהם. מה זה עדר נזלה ישע, תזיל להמוני? עדר זה דבר גדול, עדר היקר, גבורה. עזר נזלה ישע. נזלה זה גשם, ישע. עזר נזלה ישע תזיל להמוני, אגוז יפריח למעודני, אמץ אמוני, כי שמש הוא מגן אדוני. אחר כך, לפני עושה השלום, ברוך אתה השם, עושה השלום. זה נוסח אשכנז של יום הכיפורים. צמחי אילנות בברכה נחזה, כי כיון ראש יום רמון ציץ לעם זה. קיקיון, כמו קיקיון של יונה. קיקיון ראש יון, כמו יונה. רמון ציץ לעם זה. שקמים ושירוק. שירוק זה עץ, לא יודעים מה זה בדיוק. יגבה כזה.
תשמיענו כי שלום אמת אתן לכם במקום הזה, ברוך אתה השם עושה השלום. יוצא, טוב, אמרנו, הקץ המגולה. אמר רבי אבא במסכת סנהדרין, צדיחי את עמוד ב', עמוד א', אין לכם קץ מגולה מזה שנאמר, ואתם הרי ישראל ענפיכם תיתנו, וכולו וכולו, ופיכם תיסעו לעם ישראל, כי קרבו לבוא. רש"י, אם ארץ ישראל אני תיתן פריה בהן יפה, אז יקרב הקץ. מניין זאת לחז"ל? מיחזקאל. מניין זאת ליחזקאל? השם אמר לו. אבל נביא לא יכול לחדש דבר. אם זה לא כתוב בתורה, אז הוא חידש דבר. תשובה א', נביא לא יכול לחדש דבר להלכה. בענייני אמונה ודאי יכול לחדש. סודות עליונים על הנהגה האלוקית ממלא בנביאים. השאלה האם הקץ המגולה, יש לזה נפקא מינה לעלות לארץ. לא. צריך לעלות לארץ גם אם זה לא הגאולה. לבנות את הארץ. מה זה קשור אם זה הגאולה או לא? ללכת לצבא. מה זה קשור אם זה הגאולה או לא? אין נפקא מינה אם זה הקץ המגולה או לא. אז למה אומרים כל הזמן הקיץ הקץ, הקיץ הקץ? כי זה מצווה להאמין בשם. זה מצווה להאמין בשם. כשאתה אומר זה הקץ המגולה, אתה מקיים מצווה להאמין בשם. כשאתה אומר, זה לא הקץ המגולה, אתה כופר בשם. כופר בשם. יש כופר בעיקר, אין אלוהים, יש כופר, לא בעיקר. אמונה בשם, זה כולל שהוא רחום, שהוא חנון. אחד אומר, אני מאמין בשם, אבל לא שהוא חנון. זה כופר. אותו דבר פה, הוא מאמין בשם, אבל לא מאמין שהשם עושה גאולה. לא, אני מאמין שהשם עושה גאולה, אבל אני לא מאמין שעכשיו זה גאולה. חכם בלילה, אז אתה לא מאמין בגאולה. להאמין בגאולה, זה כשהוא מביא גאולה, זה להאמין שעכשיו הוא מביא גאולה. לכן הרמב״ם אומר, מי שאינו מאמין בביאת המשיח ואינו מצפה, אפשר לקבל רמב״ם הלכות מלאכים, אינו מצפה לביאתו, הוא צריך להאמין ולצפות. מה ההבדל? להאמין באופן כללי. לצפות זה כמו השומר שעומד על המצפה ומסתכל ומסתכל ואומר, הנה, הוא בא. פרק י' של הלכות מלכים. פרק י' א' של הלכות מלכים. כל מי שאינו מאמין בו, או מי שאינו מחכה, אמרתי מצפה, אינו מחכה לביאתו, לא בשאר נביאים בלבד הוא כופר, אלא בתורה ובמשה רבינו. מה ההבדל בין מאמין ומחכה? מחכה, הכוונה, פוקח עין
ואומר, הנה, עכשיו. אומרים, ומצפים לישועה. נוסח ספרד. נוסח אשכנז, לא כתוב מצפים לישועה. לא משנה. אסר לצפות, לפקוח עין, ולומר, הנה הוא בא. עכשיו, מי שלא מאמין בכלל שיבוא משיח, אז הוא כופר. ומי שמאמין שיבוא משיח, אבל כשהוא בא, הוא לא רואה אותו, הוא גם כופר. אותו דבר, הקץ המגולה. אני מאמין שתהיה גאולה, ואני לא רואה, אז אני כופר. לכן, איך הנביא יכול לחדש דבר? גדרים, שלפי זה, מי שלא רואה את הקץ המגולה, הוא כופר. לפחות הוא כופר בנבואת יחזקאל. תשובה, הרמב״ם אומר, כל מה שהנביאים אמרו זה כתוב בתורה. הוא אומר זה פה, בהלכות מלאכים י"א. זה כתוב בתורה. רק הנביאים פירטו ופירשו. אז איפה זה כתוב בתורה? משיח? אומר הרמב״ם, ושב וקיבצך. קיבוץ גלויות זה קשור למשיח. זה שייך למשיח. אז התקדמנו. משיח, קיבוץ גלויות. ומה עם הקץ המגולה? אבל אם אין מה לאכול, אין קיבוץ גלויות. אנשים עזבו את הארץ כי לא היה מה לאכול. מי? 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 תלמידי התוספות שעלו לארץ, לא היה מה לאכול. אז עזבו. לפעמים היה מצור על ירושלים, היו אוכלים חובזה, מה שנקרא לחם ירושלמי, דומה לשטריימל כזה. לא היה מה לאכול. רבי נחמן עלה לארץ, לא היה לו מה לאכול, הוא חזר. אז לכן, קיבוץ גלויות, זה מתחיל בהקץ המגולה. ואתם הרי ישראל, אנ פרכם תיתנו, ופרייכם תיסעו לעם ישראל, כי קרבו לבוא. עוד מעט יהיה קיבוץ גלויות. למה קיבוץ גלויות זה יומות המשיח? מה זה קשור קיבוץ גלויות יומות המשיח? כי אי אפשר משיח בלי קיבוץ גלויות. למה? כי משיח הוא מלך. הוא מלך במה? מלך הקלפים? מלך הנפט? מה הוא מלך? כדי להיות מלך צריך להיות מלך של אנשים. אז צריך שיהיה פה אנשים. אז צריך קיבוץ גלויות. לא אמרנו קיבוץ כל הגלויות. אבל קיבוץ מספיק גלויות כדי שיהיה מלך. כמה צריך? הוא אמר הגר"א, 60 ריבו. אמרו לו, זה בלתי מציאותי 60 ריבו. אי אפשר לעלות לארץ 600 אלף, גם לא 60 אלף, גם לא 6,000. הוא אמר, אחד מאלף, 600. אנחנו נעלה 600, השם ישלים, 999 בסוד תת קצת, כמו שכתוב, הקטן יהיה לאלף. ובאמת, תלמידי הגר"א, זאת העלייה הכי גדולה מכל ההיסטוריה. 800. אז, בשביל מלך המשיח, אני צריך עם, אני צריך מדינה, מלכות. בשביל מלכות צריך אנשים. 60 ריבו. צריך קיבוץ גלויות.
אחר כך הוא ימשיך את קיבוץ הגלויות. וכשתתיישב מלכותו, זה בסוף יתקבצו כל הגלויות. ואז תהיה החזרת השבטים וכו'. אז זה סדר ברור. בשביל משיח צריך מדינה. בשביל מדינה צריך עם. בשביל עם צריך קיבוץ גלויות. בשביל קיבוץ גלויות צריך שיהיה מה לאכול. אז הוא לא חידש כלום. הרי זה כבר אמרנו גם בפעם השנייה, שהמוקד של מצוות יישוב הארץ זה האוכל. אז זה גם המוקד של הגאולה, שיהיה פה מה לאכול. ראיתם את התפוזים האלה? זה כבר לא הקץ המגולה, זה יותר ממגולה. לא יודע מה, איך אומרים יותר ממגולה. זה, ראיתם איזה תפוז שם? הוא לא מעיז לאכול אותו. יותר מדי מגולה. הוא אוהב ניסטר. הקיצור, הנה, רואים את הקץ המגולה? כתוב, הוא אמר כתובות אחד, היה לו דלעת, כל כך גדולה, אז סידר לעצמו חדר עם מדרגות הכל. יפתור בעיות הפנימיה. כל אחד יהיה לו איזה דלעת גדולה, וישן בדלעת שלו, ולא יפריע לו אחר, שחוזר מאוחר בלילה, מפטפט בקול רם, לא בישיבה הזאת, ישיבה אחרת, מדליק שירים וזה. כל אחד יהיה לו דלעת משלו, וייכנס, הבעיה תיפתר. אם כן, אז זה הכל הגיוני, זה סברה, זה פירוש, זה פירוט. לכן הקץ המגולה. כמובן זה לא יחזקאל שימציא את הקץ המגולה. קץ המגולה גם נמצא, נגיד, בישעיהו. ישעיהו, ובנו בתים, וישבו, ונטו כרמים, ואכלו פריים. ולא יבנו ואחר ישב, לא יטעו ואחר יאכל, כי חימי העץ ימי עמי ומעשה ידיהם יבלו וחיראי. ישעיהו שמחה, אז אתה רואה, ונטו כרמים. אנחנו מביאים מיחזקאל, כי יש על זה פרק שלם. ישעיהו, פסוק פה, פסוק שם. כל הנביאים מדברים על זה. ישוסו מדבר וציה, ותגל ערבה, ותבחר ככה בצלת, כי נפקעו במדבר מים וחלים בערבה. מלא פסוקים. וכל הפסוקים האלה הם פירוש של התורה. ושב וקיבצך. כי אי אפשר קיבוץ גלויות. מתי התחיל הקץ המגולה? לפני, בעלייה הראשונה. תף, רש, מם, א', עלייה ראשונה. אחר כך יש תף, רש, מם, ב', עליית התימנים. אלה בתמר. הקץ המגולה, עלייה ראשונה. זה לפני 130 שנה, יותר מ-130 שנה. הארץ התחילה לתת פרי. קודם הארץ לא נתנה פרי. תפריש ממנו. הרמב"ן הוא פה. הוא אומר, אין כלום, אין כלום. הארץ ושממו עלי עובר. היו עמים מאוד מוכשרים באו לכאן. גרמנים. חרוצים. מושב הגרמני. הארץ לא נתנה פרי, אומר רמב"ן, זה הוכחה שהיא שלנו. הארץ לא נתנה פרי. ארץ, חורבן, שממה, סמל עולמי של חורבן. הגיעו עלייה ראשונה, הארץ נתנה פרי. זה לא אומר שחיו בגן עדן, היה קשה.
תמיד ההורים דואגים. תלבש סוודר חם בחורף, תלבש סוודר קר בקיץ. אל תלמד בישיבה במקום שיש ערבים. ישיבה אחרת. פה יש ערבים? פה לא. וכן הלאה. אז אחד כותב להורים שלו. הורים יקרים, אל תדאגו. פה כל יום חג. כל יום אוכלים כמו ביום הכיפורים. כל יום מתלבשים כמו בפורים. כל יום יושבים כמו בתשעה באב. וכל יום ישנים כמו ליל שבועות. כלומר, לא היה כזה קייטנה של בני עקיבא. קשה מאוד, אבל הארץ נתנה פריה. לכן אנשים שואלים, מתי תהיה הגאולה? מתי נדע שיתחיל הגאולה? ידידי, צריך להתעדכן. לא חייבים לקרוא עיתון, ביטול תורה, אבל כל 100-200 שנה אפשר להתעדכן. בשביל זה לא צריך לקרוא עיתון. מספיק להסתכל על התפוז ולהתעדכן שזה יתחיל. ואם אתה לא מאמין, אתה קראי. זה לא נעים, כי אתה לא מאמין בדברי חז"ל, שהם אמרו, אין לך קץ מגולה מזה. אין, אין, אין. אתה גם כופר בדברי הנביאים. זה גם לא נעים. אתה גם כופר בתורה, כי התורה זה פירוש דברי הנביאים, זה פירוש דברי התורה. אז הקץ המגולה, ארץ נותנת פרי. הפירות בארץ ישראל הם הפירות הכי טובים בעולם. בחוץ לארץ, באמריקה, כל הפירות אותו טעם, קרטון. אני לא יודע איך הם עושים את זה. כל הפירות טעם קרטון. ופה זה כזה טעים. נכון. לכן, זה גם תאריך של חובה, זה גם מצווה לנטוע, זה גם הבטחה אלוקית, הקץ המגולה. אתה יחזקאל הנביא. הוא אומר, אתה רואה עץ, כן, זה הקץ המגולה. כלומר, ההבדל בינינו בנביאים הוא לא תמיד הבדל בכמות, הוא גם הבדל באיכות. מה זה הבדל בכמות? הנביא רואה דברים שאני לא רואה. נכון, הוא רואה מעשה מרכבה, רואה. אבל פה זה אותו עץ, אבל זה לא אותו מבט. אחד רואה עץ, הוא אומר, מה זה עץ? מה זה עץ? זה עשוי מעץ. יש פירות. אומר יחזקאל הנביא, הפסדת את העיקר, אתה לא רואה שהעץ הזה זה הקץ המגולה. האיכות של המבט משתנה על הדברים. עכשיו ארץ ישראל מלאה, חקלאות, יש תחרויות עולמיות, נגיד יין, אבל לא יודעים, יש אנשים תואמים. כשהם תואמים הם לא יודעים, כי אחרת הם משוחדים, הם מוטים. אז היין של יהודה ושומרון מקבל פרס ראשון. אחר כך נודע להם, הם על סף התאבדות. כי זה מהשטוחים, השטחים, זה אשור, מה זה, לגדל. מאוחר מדי. הודיתם. גם השמן, תחרות עולמית. ופה האדמה לא כל כך טובה. גם הפרות. פרה פה נותנת פי 10, לא יודע, מפרה בשוויץ. ושוויץ, זה מלא שדות, מאות קילומטרים, עם ירק,
פה, איפה שדות עם ירק? נותנים לפרה איזה אוכל בטעם קרטון. באמת בטעם קרטון. זאת אומרת, עדיף, זה אותו דבר, פרה פה ואמריקאי שם. אפשר לומר בשמי. הקיצור. לא. זה אלבון לפרות. אלבון לפרות. זה אלכסנדר מוקדון בא לארץ. רצה לדעת איך שופטים. אחד אמר, כן, מה הבעיה? קניתי בית, מצאתי אוצר בקיר. זה לא שלי, אני רוצה להחזיר. הוא אומר, השני, מה זה אוצר בקיר? קנית בית, קנית בית. זה בית קומפלט, לא מעניין, אוצר בקיר. אבל לא קניתי, כן, זה אומר, שופט. די, די, די. יש לך בן? כן. יש לך בת? כן. אולי יתרתנו, והאוצר יש אליהם. אמר אלכסנדר מוקדון, ככה אתם דנים? כן. מה, אתם לא? לא. מה היית עושה? חותך הראש לזה, חותך הראש לזה, ולוקח את הכסף. ואצלכם יש שמש, כן? וגשם, כן? כנראה בזכות הבהמות. מה שאמרנו קודם. אז זה, הפרות נותנות פה יותר, וכולו. אז זה הקץ המגולה. כן, מה אתה רוצה לשתות, יין? או קוקה קולה? קוקה קולה. קוקה קולה זה רעל אמריקאי. זה אחד מהרעלים הכי גדולים שבעולם. אם אתה שם כפית בקוקה קולה, מברזל, אחרי זמן מה היא חלודה. זה מלא רעל שאי אפשר לתאר. לא מדבר חצי כוס קוקה קולה, אבל במקום קוקה קולה, עדיף ללמוד תורה. דכתיב, הפוך בה והפוך בה. דוקולה בה, זה מה לא. כן, הוא רצה לשאול. אבל איפה שהרב קרא בתחילת הפרק, הרמב״ם אומר... איזה פרק? יש... שהמשיח הוא יעשה הכל. ומהפשט שם זה שיקבץ גם את כל הגלויות, ואחרי זה כל הגלויות יבואו. כלומר, מהפשט שם הוא יעשה הכל. אז פה יש איזה מקום למחשבות חרדיות, להגיד שבעצם כל מה שאנחנו עושים פה, זה שום דבר, כי עוד מעט יבוא משיח, והוא יעשה את זה. אני מכיר את הסברה. אבל קודם, אמרתי המשיח, איך אני יודע אם המשיח הוא משיח? הלכה דלת. אחד מהתנאים שהוא מלך. והוא מלך, והוא מושל על עם ישראל, ומנהיג את האומה על פי התורה, ועושה מלחמות השם. איך הוא עושה את זה אם אין עם? הוא צריך עם קודם. ובעם יש מנהיג. הוא מלך, הוא לא מלך, עושה מלחמות, לא עושה. ובהלכה האחרונה של פרק י"ב כתוב, שהתקבצו כל הגלויות. סימן שבהתחלה לא התקבצו כל הגלויות. כל זה כתוב ברמב״ם. עכשיו אתה אומר, החרדים הם אומרים שלא צריך לעלות, צריך לחכות למשיח. זה טענה ידועה. זה הטענה של אדמור מסתמר. עיין בספר המפורסם, עלה נעלה. 60 שקל לך 61. שאלת. יום אחד הייתי במונטריאול. נסעתי בשביל גרעין עלייה של נוער. אמרו לי, בוא לתת בו הרצאה. בסדר, אתן הרצאה. נתתי שיעור על ארץ ישראל. לא, לא. אמרו לי, יש קבוצה צעירה ודינמית, כך אומרים, צעירה ודינמית, של זוגות צעירים עומדים לעלות לארץ, הם רוצים להתייעץ איתך, לא בשמחה. באמת, קבוצה צעירה ודינמית, אחד רופא, אחד זה, אחד זה, דיברנו. אחרי 3-4 שנים, שוב מגיע למונטריאול. תראה, יש קבוצה צעירה ודינמית, רוצים, נפגשתי אותם החבר'ה. אמרתי, אבל אמרתם שאתם עולים עכשיו. בא מניו יורק, איש עם מעיל שחור, כובע שחור, קול שחור, ואמר לנו לא לעלות. אמרתי, למה? הוא אמר, כי המשיח צריך להגיע. תכף ומיד ומיד ותכף ומיד, ממש תכף ומיד. זה היה לפני 30 שנה פגישה, כן?
תכף ומיד ומיד ותכף, אז כבר עדיף לעלות עם המשיח מאשר לעלות ככה. כיוון שהצבנו אותי, אז הסיפרתי להם בדיחה. מעשה באישה שחוזרת מבית הכנסת, שטופת דמעות. הוא אומר לבעלה, למה את בוכה, my dear Hillary? היא אומרת, הרב אמר שעוד מעט תכף הוא מיד במשיח. אז מה? עד שקנינו דירה, עד שמצאנו עבודה לבן שלנו, עד שרשמנו את הבת שלנו באוניברסיטה, כל זה ירד לטמיון. אמר בעלה, אל תדאגי. הרבה צרות באו על עם ישראל, והרבנים התפללו וביטלו את הצרות. גם את הצרה הזאת הרבנים יבטלו. הם לא צחקו. הם ידעו שזה נכון. גם כשיבוא משיח, מי שלא עולה עכשיו, גם כשיבוא משיח, הוא לא יעלה. וזה קרה כבר פעמיים. משה רבינו, וזה אחרי את המרגלים. דניאל, עזרא, נחמיה, חגי, זכריה, מלאכי, ולא עלו. נביאים. אז יבוא משיח. הם החתך יודעים שהוא משיח, אולי הוא לא משיח, והוא לא משיח מהעידה הנכונה. נגיד שהמשיח יהיה אתיופי, כל הלבנים יקבלו התקף לב. אז מה יש? יש רופאים טובים פה בארץ. אני יודע מה. ימצאו תירוצים. כבר פעמיים. לכן הרמב״ם אומר, כשיבוא משיח, לא יעלו, אלא בסוף שתתיישב ממלכתו. ויהיו מעדנים מצויים כאפר, כשהמצב הכלכלי יהיה נפלא ויציב, אז יעלו לארץ. אבל כשפה יש בעיות כלכליות, וזה, זה לא יהיה. הם קוראים לזה היהודים בגלות, ודאי הם יעלו לארץ. הם מתכוננים. צריך להתכונן. זה מתכוננים ומתכוננים. זה הטרגדיה הכי גדולה שיש. ואנחנו לא יודעים מה לעשות. אין תרופת פלא. מאז השואה התבוללו 6 מיליון יהודים. מה שנקרא השואה השקופה. זה כל הצרות שיש לנו פה. זה שום דבר. לעומת הצרה הנוראה הזאת. אז הטיעונים, חרדים, שהמשיח הוא יעשה את הכל. טענה ידועה, עיין שם. טוב.